כאן ניתן כמובן דרך אגב זה הייתה הפעלה שלי שהכנתי אותו ונשמח לשמוע שחוות דעת מה שתשמעו כי אני די מכיר את זה אתמול פרשתי נכנסתי כל היום עד טוב אז היום From birth, the Alec Dreams kid never spoke a word, not even to his parents, not a single sound was heard. But on the first day of school, the teacher asked his name, all he did was smile as he said, they put him on some Ritalin to see if that would help. The doctor found the perfect dose and asked him how he felt. He stared at the doctor with a little creepy smile, and the Alec Dreams kid said, I feel great. He got a fancy job and he straightened out his life. He met a nice girl and he asked to be his wife. As he stood at the altar and prepared to say the vows, he put a ring on her finger and he said, אוקיי, אני אתחיל. ואני שכחנו שבעצם להבין את הזמן שתקליט פעם ראשונה בקצ'רק, רק כתבנו אותו ממש לפני כמה ימים. זה לא מחוץ קיומה של חובר גדלנו, וגם כאן חובר ילדים קיומים. טוב, אז נכון שאני רוצה להגיד את השיר הזה, פשוט שנשבע, אז זה חלוטין, ונצמי פשוט שבאת לקחתי בחור, רק פשוט לא משנה. אבל הזמנתי לי בחדש, ואני מקווה שתגיע בשבוע הקרוב. I like trains and other afternoon t-shirts now available at sharkrobots.com. Also buy this on iTunes and Amazon. Link in the description. And also subscribe to the amazing guy who animated this video. לבין אוהדי מודרן וורפר 3, שלדעתי כאילו אלה שני משחקים שונים, אז אני לא חושב שבכלל צריכה להיות איזושהי מלחמה ביניהם. אני לא מסכים איתך האמת. לפי דעתי בעצם זה משחקים די דומים אבל שונים בחלק מהדברים. למשל במודרן וורפר 3 אתה צריך להרוג מספר מסוים של אנשים במודל בסוף בסטארטפיט 3 מסוים שהבנתי אתה יכול לעבור ולקח בעצם זה נכון, אבל סטארטפיט 3 הוא משחק הרבה יותר מציאותי ויש פה הרבה יותר פעולה. הוא משחק עצמו שמתאר החיים שאני יותר סימולציה. אפשר שהוא בא לעשות את זה בשעון להקטייץ בעצם, אבל הוא יותר בסגנון הארטור, מבחינת כמנת. יש פחות פעולה ויותר תלבון מבצע. איזה תקיף שמשחק עצמו פחות ריאלי, זה בכללי שונה לדעתי כמעט בדרך מהיבט שלו. בסדר, אני מסכים איתך של שונים, עוד יותר הרבה דברים דומים. כאילו וואי, מה קורה בנו? אני כמובן פתח ושחקתי בבת בגוד 3, אבל בבת זה די שונה, ואני גם ראיתי גיימפלי כתיבו ולא שחקתי, אבל בעצם אין פתח נראה של די שונה. כמו שכבר אמרת, שני נפטי, כבר עושה את המון כל דבר שלי, נפטות בעצם, אין אפילו על זה, בזה שאתה הורג את אוקיי, באמת אתה קצת בויב, אבל אפילו הם דומים, אוקיי, נגיד שהם דומים. שהם בויב, אבל כולם צריך להריב, כולם צריך לצחוק כל אחד על אחד של השני. היינו כבר הייתי מונורפר 3, כי אני יותר מתחבר לתקנון למעשה השני תודה לסית, אבל אני לא חושב שהבאתי לקרוא זה פרקון, כי הם שני דמות שונים לדעתי, בכל שאני נבחר כאן מישהו ששונה נפטן ומישהו ששונה לא, שבאתי לקרוא טוען. כן, אבל לפעמים הריבים האלה זה משהו ספורטי להקליט. תחשוב לך, אם כולם... I like trains and other afternoon t-shirts now available at sharkrobot.com. Also buy this on iTunes and Amazon. Link in the description. And also subscribe to the amazing guy who animated this video. זה לא משנה, אפילו לא היה להם קהילה, לא היה להם כמעט עם מי לשחק. אני גם קניתי מודרן 3 לפני זה 3 חודשים נראה לי, לפני שזה יצא, בגלל שאני יותר אוהב את המשחקיות, הכל קורה יותר מהר מבטלפילד 3, המפות יותר קטנות, יותר אקשן ויותר כיף לשחק בזה, יותר פנן. בכללי אני גם ממש אוהב את הנשקים של מודרן 3 ואת המפות בלי קשר. כן, כאילו הנשקים לזה גם אני מעדיף את זה בגלל האקשן והמפות הקטנות
אבל בכל זאת אני מתכוון, וגם זה מה שאני מתכוון, כל אחד כמו ששונה, לא צריך להתגרש על איזה שכל אחד לא אף משהו מתקשה יותר ולא צריך לצפות על שני, וגם הוא נראה כמה ימים, בגלל שחלקו את מנו שלוש ובוא נגיד לא, אז אני לא מובן, אני רואה שאני כל יושב בספק, אבל זה נקרא לי, ומאוד לא רואה שלוש, היה לי אם יש אנשים שחושבים כמו האלה בזה שצריכים לעשות שכם מקורים, אני בעצם רוצה להוריד פרמות ובדיוק אותו לבא בדיוק אותו לבא. עכשיו, כמו תבוא למישהו, תגיד לו הוא אומר לי כן, אני לא יכול, אתה היית יכול להיכנס ללגנוב. זה כאילו, זה פשוט לדפוק על מישהו שקנה משהו במקום לבנות ולדעתי ממש ממש תודה. זה כאילו נורא, זה נכון, אני גם על הדבר הזה, יש את האנשים האלה שאומרים מה זה זה גם אוקיי, למה הוא מילים? אבל נגיד, I Like Trains, another Astro Movie t-shirt, now available at sharkrobot.com. Also, buy this song on iTunes and Amazon, link in the description. And also subscribe to the amazing guy who animated this video. ואחרי זה מתפלים שהגיימינג מתדרדר. כן, ואחרי זה כולם אומרים למה לא מציעים משחקים טובים יותר, למה לא משקיעים בסינגל, בגלל שאנשים מורידים פרוץ, למה לא משקיעים בסינגל? כי סינגל תמיד פורצים, מולטיפלייר לפעמים פורצים וזה גם לרוב פחות טוב, אז בשביל זה משקיעים הרבה יותר מולטי מאשר בסינגל. אני מתמעטים לשמונה אופן שלוש כבר, כי הוא היה אחת סינגל, אבל לא היה ממש קטן. אני למשל אמרתי שאני חושב אבל אני גם חושב שאני הולך לבד כי באמת זה שונים, אז כאילו האמת שכן לא שונים, אולי שזה אני תמיד לבד בשלוח בגלל שזה הרבה יותר מצוינים ויש לנו כל the Alec Trans kid never spoke a word. Not even to his parents, not a single sound was heard. But on the first day of school, he was taught his name. אנחנו מקווים שהשתפרנו קצת מהכל לפני הקודם, אנחנו נשארים את זה